עכשיו נעבור לבנו יקירו, אחי היקר, הרב הגדול, הרב אברהם אמן, רב שכונת דרום בבאר שבע, וראש ישיבת תורה אור, שירש ממנו את עולם הרבנות. אוי, אבא, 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 אני לא בא להספין, אני בא לשבטף אתכם, שתכירו מזה אבא. כל יום ראשון הייתי פה, לא הייתי מוותר על היום הזה להיות לצדך אבא. ממך ינקתי, אם יש בטיפת תורה זה ממך אבא. ראיתי דמות לפניי של תורה, של אהבת התורה, של אהבת המצוות, של אהבת לומדי חכמים. ראיתי את זה בך אבא, החדרת לנו את זה בורידים, זה בנו, זה בתוכנו, אנחנו ראינו דמות מיוחדת. אבא, ביום ראשון לא נתת לי שום רמז שאתה עוזב אותי אבא. אבא, אבא, כל יום התקשרתי, ביום שלישי אני מדבר עם דניאל שמגיע לו ישר כוח על כל הליווי שהוא ליווה אותך, ודניאל אומר לי, תשמע, אני חושב שכדאי שתבוא. אמרתי לו, אבל השארתי את אבא בסדר, מה? אומר לי, לא, הוא ישמח לראות אותך. זה הכניס בי כבר איזשהו חשד. ביום רביעי באתי, הגעתי לפה, אחי הרב רפאל היה, הרופא היה, אני הגעתי, אבא זיהה אותנו, שמח לראות אותנו, שאל איפה אחינו הגדול רבי שלמה, הוא זיהה כל אחד, הרופא אמר שברוך השם הוא טוב, הכל בסדר, הכל ימשיך טוב מכאן. הלכתי בהרגשה נפלאה. ביום חמישי חזרתי, אמרתי אני רוצה להיות עם אבא עוד. הגעתי בתשע ועד 11 הייתי איתו, אבל כבר הוא היה איתנו ולא איתנו. אני אומר לו, אבא, באתי ביחד. וזכיתי ברבע ל-11 שהוא פוקח את עיניו, לוקח את ראשו, שם אותו, זה לוקח את ידו, שם אותה על ראשי ומברך אותי. יצאתי בהרגשה נפלאה, אמרתי לעצמי, אבא היה במצבים הרבה יותר קשים, אבא היה בידו של מלאך המוות כמה פעמים, והוא יצא מזה, אני בטוח שהוא יצא מזה, והייתי שקט. מיום שישי אני מתקשר, אומרים לי ברוך השם, אבא, לא נתת לי שום רמז. אני אומר לכם, שבת עברה עליי בצורה הכי נפלאה שיכולה להיות. לא ייתכן שבמוצאי שבת הלכת. אמא עליה השלום הלכה לפני 12 שנה, בדיוק בשבת, בחודש טבת. היינו כולם, כל האחים לידה. הגיע זמן מנחה, אבא לוקח אותי, אומר לי, בוא נלך להתפלל מנחה. הלכתי להתפלל מנחה עם אבא אצל אמא, ידענו שהיא לקראת הסוף, זה ידענו, אבל לא ידענו מתי. באמצע תפילת מנחה, רבותיי, באמצע תפילת 18 מתחילים עיניי לזלוג דמעות
כמו נער, לא הבנתי מה קורה. למה פתאום אני בוכה? לא הייתה שום סיבה, לא עוררתי את עצמי לבכי, למה? אבל הבנתי, כנראה שהנורא מכל קרה. חזרנו אני ואבא, ואכן התבשרנו בלקיחתה של אמא. אבא, אתה לא נתת לי שום רמז, אמא נתת לי רמז. איך שבת הלכתי לבית הכנסת? כרגלי, דרשה בבית הכנסת כמו שרצית שיהיה. בשבת אותו דבר, הלכתי לעוד בית כנסת בשכונה ונתתי דרשה והרגשה שלי נפלאה. אמרתי מוצאי שבת, אני אספר לאבא, הוא ישמח. בשעה שתיים הלכתי לשיעור רגיל, לא הרגשתי כלום. אני חוזר חזרה ואני מרים את עיניי לבורא ואומר תודה רבה אבא, תודה רבה אבא שבשמיים שזכיתי להיות הבן של מור אבי, תודה. אבל לא הייתה לי שום הרגשה. מוצאי שבת אחרי תפילת ערבית אני נכנס הביתה ואז אני רואה את הפרצופים והבנתי הכל. אבא, למה לא נתתי לי רמז? למה? אני אגיד לכם למה, רבותיי, אם יכן תבינו מי זה אבא. הוא לא רצה שאני לא אתן דברי תורה. הוא רצה שאני לא בערב שבת ואומר דברי תורה. הוא רצה שבשבת אני אכת את רגליי ואומר דברי תורה. הוא רצה שאני אלך לשיעור. הוא לא נתן לי שום רמז. הוא נתן לי הרגשה שהכל נפלא, כי הוא אהב את התורה. הוא רצה תורה. אם יש בנו טיפת אהבת תורה, זה בזכות זה שזכינו לגדול בבית המיוחד הזה, שזכינו לראות אותך מחובר אל התורה, שזכינו לראות אותך כמה אתה שמח בעשייה שלנו, שלנו, של כולנו, של האחים. כמה אתה שמח בעשייה, כמה אתה שמח. אין יום ראשון שבאתי ולא שאלת אותי איך הישיבה? איך הישיבה? אני אומר לך ברוך השם, הכל טובה, ותמשיך להתפלל, כי זה לא פשוט. אומר לי, אני רוצה להיות שותף שלך. אבא, אתה היית השותף הנאמן שלי. לא היה שותף כמוך. בכל, ברוחניות, בגשמיות, באלפי השקלים שהזרמת לישיבה. אתה היית השותף האמיתי שלי. מה אני אעשה עכשיו בלעדיך? איך אני אמשיך להזיק בלעדיך? אתה היית הרוח החיה. 18 שנה הישיבה הזאת נבנתה על שם מור אביך מלאך רפאל. כמה שמחת, היית רוקד משמחה. רוקד משמחה. אנחנו הבנו מה זה אהבת תורה, אנחנו למדנו ממך מה זה החזקת תורה, אנחנו יודעים מה זה תורה. אבא, דבר אחד אני רוצה לבקש, דבר אחד אני רוצה אותך שותף לעד ולעולמי עד. אל תעזוב אותי, אני לא יכול בלעדיך. תעשה בדיוק כמו שאמא שלחה עליה שלום ללה עשתה למענך. אתה עזבת את המלכות, הייתה לך במרוקו, באת לארץ ישראל ועזבת את המלכות כי רצית את אמא, לדאוג לאמא שלך שהייתה כאן. ידעת שקשה לה, עזבת הכל, באת לפה. לא היה אכפת לך שאין לך עבודה, לא היה אכפת, לא היה לך כלום, שום דבר. הגעת למשרה של רב מנהריה, זה לא הכבוד שלך, זה לא היה הכבוד שלך. אבל סבתא כשהלכה לעולמה, אתה סיפרת לנו שאחרי השבעה אתה חולם אותה, שאתה עולה אליה לבית העלמין, היא יושבת, אתה רואה אותה שהיא יושבת על הקבר, ואתה שואל אותה, מי העלה אותך? והיא אומרת, אני העליתי את עצמי. הוא שואל אותה, מה שלומך? והיא אומרת, הכל בסדר, כואב לי קצת פה בקרון. אומר, אל תדאגי, אני לא אנוח עד שהכאב הזה ילך. ואז היא הוציאה כובע, כמו שאתה אמרת לנו, כובע
משובץ ביעלומים, ענן חופף עליכם. אתה לוקח את, היא לקחה את הכובע ושמה אותו עליך. ואז באותה שנה הגיעה הדיינות וחזרת, חזרת אל הכבוד שלך. אמא סבתא עליה שלום, אמא שלך דאגה. אני מבקש ממך, אבא, אני לא עשיתי טיפה מן הים, מה שאתה עשית לאמא, לאמא שלך. אני לא, ודאי שלא. אבל בכל זאת אני אמא, כי אתה רצית להיות שותף שלי. אז אני מבקש, תהיה שותף, תעלה למעלה. אני בטוח שהמלאך רפאל, שהישיבה קרואה על שמו, מקבל אותך, אתה ולאלה, וכל הצאצאים, וכל הדורות הקודמים שלנו, תעמדו שם ותבקשו למען החזקת התורה. אני מבטיח לך שאני אעשה מצידי את כל יכולתי כדי להמשיך את, את הדבר שאהבת מאוד, את הדבר שחיזקת מאוד, את הדבר שרצית מאוד, להמשיך את הישיבה בצורה הכי טובה שיכולה להיות. אבא יקר, אני נפרד ממך, אבל אני רוצה לבקש בשמי ובשם כל המשפחה סליחה, כי אני בטוח שלא ידענו לכבד אותך כמו שצריך. אני בטוח שלא ידענו לכבד אותך. אוי לנו, אבא, תסלח לנו אם לא עשינו לך כבוד כמו שצריך, אם יעזנו להרים כל פעם. אבא, תסלח לנו. אבא, אבא, אתה יודע, אתה חסר לי ותחסר לי, ואני בטוח שאתה תמשיך ללוות אותי מלמעלה. תהיה נשמתך צרובה בצרור החיים. אמן.